פסח שני שבפרשת בהעלותך מעורר הרבה שאלות. להזכיר, הסיפור הוא שבני ישראל בשנה השנית ליציאת מצרים, אחרי שכבר הוקם המשכן, מקבלים ציווי מיוחד, והוא לעשות את קורבן הפסח. כלומר, לא להסתפק בפסח שנעשה במצרים ערב היציאה, אלא להוסיף עוד פעם קורבן פסח. כנראה שהצורך שבציווי המיוחד הזה הוא שהפסח תמיד מופיע בתנך אחרי שהעם נכשל בעבודה זרה. אכן בפרשת בו, בפסח הראשון, נאמר משכו וקחו לכם שה. וחזל דרשו, מה זה משכו? משכו ידיכם מעבודה זרה. כמו כן גם פה העם היה אחרי מעשה חטא העגל, ושהוא עבודה זרה, היה צריך להיטהר מכך, ולכן נעשה הפסח. התמיהה הגדולה היא התגובה של מספר אנשים שהכתוב מספר לנו עליהם, שהם היו תמאים כי הם נגעו באמת, זה מה שנקרא תמאים לנפש אדם. אדם שנגע באמת איננו יכול להשתתף בקורבן הפסח, ולכן הם באים אל משה, אותה קבוצה, והם מבקשים שתינתן להם הזדמנות לעשות פסח כשהם יתטהרו. משה היה צריך לענות להם, מי שפטור, פטור. מה לכם להילחץ מזה שאתם לא יכולים להקריב את קורבן הפסח? אתם פטורים. אלא שמשה הבין אותם, כי הם אמרו, אם עושים את הפסח, אז זה נקרא לצאת עוד פעם ממצרים. לצאת ממצרים זה להצטרף לגורל הלאומי. אחרי הפסח יבוא חג השבועות, שבו מקבלים עוד פעם את התורה. ואז יוצא שמי שהיה תמה ולא עשה את הפסח הראשון, כשהוא מגיע לחג השבועות, הוא במצב מאוד בעייתי מבחינה תיאולוגית. הוא מקבל את התורה בלי השחרור הלאומי. הוא דתי בלבד, בלי להיות לאומי. עמדה כזאת היא העמדה של הנצרות. הנצרות קיבלה את אמיתות התנך, את התנך בתור ספר מייסד זהות, אבל לא קיבלה את ההצטרפות לעם ישראל. ואותם האנשים היו צדיקים ורצו קודם כל לצאת ממצרים לפני שמקבלים את התורה. ולכן באמת הקדוש ברוך הוא מצווה על משה להורות להם לעשות פסח שני בחודש יער, לפני שמגיע חג השבועות. וזאת על מנת לספק להם הצטרפות אל כלל ישראל. מזה אנחנו מבינים שיש בחודש יער פוטנציאל אדיר. בעוד שחודש ניסן הוא מציין את הגאולה ממעלה למטה, מה שהקדוש ברוך הוא עשה לישראל במצרים, בחודש יער יש התעוררות של גאולה ממטה למעלה, על ידי היוזמה של בני ישראל שמחדשים את חג פסח שני. לכן אין פלא שבימינו, ימי גאולת ישראל, התאריכים, הימים הגדולים של השחרור, יום העצמאות ויום ירושלים, חלים דווקא בחודש השני. מדובר על הגאולה שבאה על ידי ההתעוררות של בני ישראל, על ידי צהל, על ידי העלייה לארץ. זאת היא בעצם הגאולה השנייה שהיא בהתערותה דלתתה, בהתעוררות מצד בני ישראל.